5 חיילים ישראלים נשלחו להרפתקה על הגחלים. עזתי אחד בשם קסם, נראה שמאונו מערך אותם. שרי המדינה הודיעו ואמרו ששני ברווזים כן אכן נדירו. מהר יסתבר שהם שיקרו, כי שאר 5 לא חזרו. שלושה חיילים יצאו למשימה, בדרך קיבלו מהלומה. אף אחד לא הגה מאומה, והכל אודותם זה תעלומה. 2 חיילים ועוד 3, סך הכל אלה 5. נרשמו כנדרים אך לא כולם, ובטח גורלם לנטישה.